אנג'ל? אנג'ל, תגידי מאמה. כן, תגידי מאמה. כן. תגידי מאמה. לא, תגידי מאמה. כן. נכון. מאמה. כן, יפה אחת. תראי את כולה. תראי את כולה. הנה היא. כל הגודל הזה. בואי עוד הפעם. תגידי מאמה. מאמה. כן. מאמה. לא, מאמה. תגידי מאמה. נו, שתגיד מאמה. יעבלך, תגידי יא מאמה. מאמה. נו. נו, היא לא אומרת מאמה. תגידי מאמה. נו. מאמה. איזה מתוארת עם אוזניים ככה. זהו, לא בא לה. נגמר לה. בגלל שאני מצלמת.